מה אומר לך צירוף השמות מנחם בגין ואנואר אל סעדת? לרובנו הם אומרים הסכם השלום עם מצרים שנחתם בעקבות ביקורו ההיסטורי של סעדת בישראל. ואיך מנציחה עיריית חיפה אירוע היסטורי זה? בשנת 1992 נקראה השכונה היורדת מציר מוריה אבא חושי דרך הרחובות ווטסון וסורוקה על שם מנחם בגין. ובכיכר המרכזית בשכונה הוצב השלט רמת בגין. לרגל 30 שנה לביקורו של אנואר אל סעדת נשיא מצרים בחיפה, החליטה עיריית חיפה לכבד את זכרו ולקרוא לכיכר המרכזית בשכונת רמת בגין על שמו. נושא השלום עם מצרים עובד תמיד על סדר היום, ועיתונאים מכל הרשתות באו לראיין את המשתתפים, החל בכתבי אל ג'זירה וחלה בכתבי זמן חיפה. ב-22 לדצמבר 2009 התקיים בחצר בית הספר נופים טקס לקריאת הכיכר הסמוכה לבית הספר בשם כיכר אנואר אל סעדת. האירוע ערך מריון היאב ראש העירייה, ובטקס נכחו מריה סררידה, שגריר מצרים בישראל ורעייתו, ונשיא מרכז מורשת בגין מר הרצל מקוב. הסכסוך הערבי-ישראלי מורכב משני אלמנטים, מחסום פסיכולוגי שמהווה 99% מהסכסוך, והאדמות הכבושות שהן רק 1%, ואם אני מבקר בישראל, אני פותר 99% מהסכסוך. אם יום ביום זה יום, אז למה אין שלום? אם ביתי הוא ביתי, ובינתי זאת ביתי. אם שמש זה שמש, ואם הראש זה רץ, אם נהר זה فانها المدينه التي يشهد لها الجميع فانها تمثل نموذجا فريدا للتعايش بين العرب واليهود وفي هذا الصدد تتردد كلمات الرئيس الراحل انور السادات في اذني جليه ان هناك في حيفا اخوه من اليهود والعرب يفي استاه عير حيفا بخخ شي اخليتا להנציח את נשיא מצרים אנואר אל סעדת כאן בעיר חיפה. מנהיג דגול כמו אנואר אל סעדת, שתרומתו לכינון השלום ולקיומו איננה ניתנת לשיעור. הדבר הראשון והיסודי ביותר היה ששניהם היו לוחמים למען עמם, שהבינו שאין חשוב מהשלום למען האינטרס של העם שלהם. אם יום ויום זה יום, אז למה אין שלום? תושבי חיפה פורעים היום חוב למנהיג אמיץ אשר השפיע על חיי כולנו מאותו יום בו נחת בשדה התעופה בן גוריון, אדם אשר במעשה אחד השפיע על חיי כולנו, על חיי כל עמי המזרח התיכון. עמדתי על כך כי הכיכר תהיה כאן ברמת בגין. סעדת ובגין, שני מנהיגים גדולים, אשר ידעו להניח מאחור את משקעי העבר ולחתור במשותף לאחדות מטרה, השגת השלום. אם שמש זה שמש, ואם הראש זה רץ, אם נהר דם זה דם, הגיע זמן סלם.
כסתם, אך הדיון סביב שמה של הכיכר לא הסתיים. תגובת משפחת בגין שנמסרה על ידי השר בני בגין היא שהמשפחה לא מתייחסת לקריאת כיכר על שם סעדת ברמת בגין. אם מדינת ישראל חושבת שאנואר סעדת תרם תרומה חשובה לתהליך השלום ורוצה להנציח אותו, זה נראה ראוי והולם. את יודעת שקוראים לכיכר הזו על שם אנואר סעדת? אני יודעת שהייתה התנגדות, אני יודעת שלשכונה קוראים. מה את מרגישה? אני מרגישה הכיכר מדהימה. עץ הזית הוא מקסים, והרקפות זה פשוט לא משהו מהסרטים. והשם? והשם צריך לתת לו כבוד גם. מאוד הערכתי את זה שהוא בא בזמנו לישראל, המנהיג הראשון שבא באופן רשמי, ובאמת יש לנו שלום עם מצרים, לא משנה קר חם, אבל לא נהרגים חיילים בגבול מצרים, ואין לי שום בעיה עם זה, ולהפך אני שמחה, אם הייתי במועצת העיר, הייתי מצביעה בעד לבית את השם, כיכר סאדאת, כיכר ברמת בגין. האם קראו כיכר או רחוב על שמו של בגין בקהיר? אז למה לקרוא סאדאת אצלנו? ומה דעתך בקשר לנושא השלום? לא צריך להנציח אותו, להזכיר אותו? אז אפשר לקרוא לכיכר, כיכר השלום.